בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. בעזרת השם יתברך פה בשיעור מיוחד, בערב מיוחד. אנחנו כאן התכנסנו לשיעור תורה, לעילוי נשמת בנימין בן סיגלית ויהודה אביטל, נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. חלק מהפרשה של השבוע, פרשת נוח, חלק מהפרשה, אנחנו ניגע בנקודה קטנה מתוך הפרשה, נקודה שאולי באמת תאיר קצת את לבבות ישראל, למצב שאליו הגענו, שדוד המלך כבר כותב עליו, גדולי עולם כתבו עליו, בספר מיכה מובא הפסוק. אנחנו רואים את זה כבר בפרשת נוח, אנחנו רואים את זה כבר לפני, אבל ממש ממש רואים פה סיטואציה שבאמת באמת אומרים רבותינו, וככה כותב השלה הקדוש, צריכים לקחת מוסר לכל החיים מהפרשה הזו. בפרשת נוח יש חלק אחד קטן, ושם כתוב, ויקץ נוח מינו, וידע את אשר עשה לו בנו הקטן. אומרת התורה, נוח מתעורר מהשחר, נוח מתעורר מהיין, ואז מגלה מה עשה לו בנו הקטן. אומרת התורה, לא אדם זר, לא אדם רחוק, אלא האדם הכי קרוב אליו, הבן שלו. ועל זה אומר הנביא מיכה, אויבי איש אנשי ביתו. אם אתה רוצה לדעת מי האויב הכי גדול שלך, תזכור כל החיים שלך. האויב הכי גדול שלך זה האדם הכי קרוב אליך, הכי קרוב אליך בתוך הבית שלך. בתוך הבית שלך זה אפילו שגידלת. כמה אנשים בעולם אני מכיר, יושבים בצוהר 10-20 שנה בגלל שהבן שלו דחף אותו לבפנים, בגלל שאשתו, זאת שקיבלה ממנו 20-30 שנה חיים, היא זאת שגורמת לו היום לשבת ולאכול כרוב אדום בתוך הצינוק בלי מלח. אומרים רבותינו, אם אתה רוצה לדעת מי הכי מסוכן לך בעולם, דע לך, זה האדם הכי קרוב אליך הוא הכי מסוכן לך. זה יכול להיות הבעל שלך, זה יכול להיות אשתך, זה יכול להיות אחיך שילשין עליך. למה? אויבי איש, אנשי ביתו. ולומדים את זה מהפרשה הזו של נוח. מי שהרס אותו, מי שלכלך עליו, מי שהלך והפיץ עליו דברים בזויים, מי שבסופו של דבר מהחום שלו, כשמו חם, עשה שם רע לאבא שלו, זה היה הבן שלו. אני בא אליכם אחרי באמת ש... ככה עברנו על כל הפרשה הזו והוצאנו מנה מציאת חן, הוצאנו מנה את עניין השחר, ונביא אותה בהמשך השבוע בשיעורים, על כמה השחר יש לו צד שמח וגם צד עצוב מאוד, כמה השחר הוא יש לו צד חיובי ויש לו צד גם שלילי מאוד. אבל דווקא כאן, במקום הזה, בנגיעה קטנה מהפרשה הזו, אנשים צריכים לדעת, ואני מאמין שהרבה אנשים שיושבים כאן ועברו חיים כבר יודעים שאם יש אנשים שצריך להיזהר מהם הכי הרבה, זה אלה שאתה הכי קרוב אליהם, או עשית בשבילהם יותר מה שעשת לאחרים. כמו שאומר הבן איש חי, הקרובים שכחו והרחוקים חיבקו. אם יש בעולם אנשים שהכי מסוכנים לבן אדם, זה האנשים הכי קרובים לאותו אדם. אני היום ניהלתי שיחה עם איזה גבר שהיה נשוי 24 שנה, ואחרי 24 שנות נישואים היא ביום אחד עשתה עליו פוסט והרסה לו את כל החיים. בעקבות זה פיתרו אותו מעבודה, בעקבות זה הילדים שלו הפכו לסונים אותו, בעקבות זה הבן אדם הזה, בגלל שלא הסתדרו בנישואים, אחרי 24 שנות חיים שהוא נתן לה, מהקרקע שלקח אותה,
היא השאירה את הבן אדם הזה חסר הכל. לא ילדים, לא אישה. גם איזה אישה תרצה אותו אחרי שהיא כתבה עליו שהוא היה מכה אותה עם חגורה. הבן אדם מתקשר בוכה ואומר לי, הרב בי נשבעתי. פעם אחת גוננתי על עצמי, מלבד זה בחיים לא נגעתי בה. אומרת התורה הקדושה, מי הרסה לו את החיים? זאת שהייתה חיה 24 שנה איתו. זאת שהוא לקח אותה וטייל איתה, והאכיל אותה והשקע אותה, ונתן לה ואהב אותה, והרים אותה וגידל אותה, היא זו בסוף שקברה אותו. אומרת התורה זה נוח. נוח היה אבא טוב, היה איש צדיק, תמים, קודש קודשים. היה נוח, נוח ונוח. נוח לקדוש ברוך הוא, נוח לבני אדם. ובסוף מי עשה לנוח לא להיות בנוח? הבן שלו הקטן, אומרת התורה. כמו שאומרת התורה, איך אומר דוד המלך בתהילים? אני בורח מפני אבשלום בני. מפני מי אני בורח? מפני אבשלום הבן שלי. זה מזמור בתהילים. מזמור שאומר דוד המלך בבורחו מפני אבשלום בנו. אומר דוד המלך, תראו ממי אני בורח. מהאויבים שלי זה מובן לי, הם אויבים שלי. מהזרים לי, אני מבין, זה הם זרים לי. אבל אני צריך לברוח מהבן שלי? אומר דוד המלך עליו השלום, גם משלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי גדיל עליי עקב. אומר, אם יש מישהו שלמדתי להיזהר ממנו, זה אדם שהאכלתי אותו שהוא היה רעב. זה אדם שישבתי איתו וסעדתי איתו. אמר לי צחי בשרים מחולון, לבת ים, צחי אנטבי, אמר לי הרב, כפרה לך, למה אין חנה? גמרתי לו, כפרה, למה אני אחרי 20 שנה לראות את מדינה שזה הנהג שהיה איתי? עזוב אותי! אז תן לי לנסוע לבד, לשמוע את המוזיקה שאני אוהב, לדבר עם מי שאני רוצה, לדבר על מה שאני רוצה. למה לי אחרי 20 שנה אומרים, כנס עד מדינה, פתאום נכנס הנהג שישב איתי ואמר לי, אח שלי, שמע אח שלי. אומרת התורה, דע לך, אני רוצה ללמד לך הפרשה הזו. אם אתה רוצה חיים בזהירות, אם אתה רוצה חיים עם זהירות, אם אתה רוצה חיים עם פחות בעיות ופחות צרות, פחות, פחות, פחות כאבים ופחות התאכזבויות, קח לך משפט אחד. אויבי איש, אנשי ביתו. יש איזה אחד מנובל בפייסבוק, העלה סרטון כנגד אבא שלו בתוכנית של אמנון לוי או אמנון חרטה. ושם המנופח הזה, זה צריך סיכה כמו בלון, שם אותו מנופח ילד מלכלך על אבא שלו. אומר, אבא שלי היכה, אבא שלי ביזה, אבא שלי שרף את אמא, אבא שלי גמר את אמא, אבא שלי היה רשע, אבא שלי רע. מסכן אבא שלו, העלה פוסט בפייסבוק. אמר, איך אתה לא מתבייש בגלל שאני ואמא לא הסתדרנו? בגלל שאני ואמא לא הלך לנו? אני היום אבא חולה סרטן, ואתה הולך מלכלך עליי בתוכניות? אומרת התורה, מי זה שילכלך עליך? זה מי שהיה הכי קרוב אליך. מי הכי מסוכן לך? מי שאוכל איתך בצלחת שלך ואומר לך, אח שלי. אומרת התורה, מי האויבים הכי גדולים של האדם? אנשי ביתו של האדם. אנחנו רואים את זה גם בדור שלנו. אנחנו רואים את זה היום גם בדור שלנו. מי יכול ללכלך על הרב? רק מי שהכי קרוב לרב. מי יכול ללכלך על האח? רק אח שלו. תראה את הזר מחבק אותו. תראה את הרחוק מנשק אותו. תראה את הרחוקים מתים עליו. תראה מי מלכלך עליו אחים שלו שהם קנים בו. אני ראיתי סדרה, כן, לא נהוג אולי לראות דברים כאלה, אבל כדי ללמוד מהחיים, שאלתי 1,000 פעם את אלישע, כמה זה צנוע? אמר לי 100%. ואני ראיתי סדרה שתי חלקים על מקסימו. וכל הסדרה הזאת זה אויבי איש, אנשי ביתו. מי יגמר אותך? אח שלך. אתה תבוא לבית משפט, הוא יחייך לך. עוד יעשה לך חיוך. ואבא שלך יצפה ממך שתעשה יותר ממה שכבר עשית. זאת אומרת, מי גמר אותך? לא הרחוקים? לא הזרים? דם שלך. איך אמרו לי פעם, דם זה לא מים. אני רוצה להגיד לכם שיש דם מסוכן ממים. שיש אנשי דמים אלה בתוך ביתו מסוכנים ממים בחוץ. מה שזר יכול לעשות לך, קרוב זה לא בית ספר מה שיכול לעשות לך.
נוח היה איש צדיק, נפל. כולם נופלים בחיים. יש פה מישהו שלא נפל? יש פה מישהו שלא מעד? יש פה מישהו שלא שגה? היש צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא? אבל כשאדם נופל, הראשונים לעזוב אותו זה הקרובים אליו. במקום שהקרובים ירימו אותו, הקרובים יחבקו אותו, הקרובים ירימו את האדם הזה. יודעים, הוא מסכן, הוא נפל, יש לו תאוות כמו לכל אחד. אז הקרובים הם אלה הראשונים שבועטים בו, אומרת התורה. כמה צריך להיזהר בחיים מהקרובים אלינו ביותר, מאלה שעשינו למענם, אלה שהתאמצנו, שטרחנו, שפרסת לו סדין והבאת לו קרית ונתת לו חדר שישנת אתה בסלון על הרצפה. אומרת התורה דווקא ממנו תיזהר. ישבתי פעם עם איזה בן אדם שיושב כאן, ישבתי איתו פעם בסמי בכיכר בחדרה לפני הרבה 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 שנים, המון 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 שנים, והוא אמר לי משפט בתור אדם חילוני. הוא אמר לי את המשפט הזה שהיום אני לוקח אותו אחורה ואני נזכר בו היום כמה התורה אמת. והוא אמר לי, אם פעם אתה תיזהר מבן אדם, תיזהר מזה שאומר לך, אחי אל תדאג, אני תמיד איתך. זה שאומר לך, אל תדאג אחי, אתה אח שלי, הכל בשבילך, אומר לו, תזהר מנו. העולם הזה נהיה עולם אכזר, עולם לא נאמן, עולם בוגדני, אחד מוכר את השני. אבל אומרת התורה, אם אתה רוצה לדעת ממי הכי להיזהר, תיזהר מהקרובים אליך. תיזהר מאותו אח שלך. תיזהר מאותו חבר שאומר לך, אח שלי, שמנשק אותך, שמתקשר אליך מרוב שהוא אוהב אותך. אומרת התורה, ממנו תיזהר. ביום שיהיה לך פלטה קטנה, טעות קטנה, הוא הראשון שידרך עליך. הוא הראשון שיבעט בך ויבגוד בך. כמה פעמים אנשים בו אומרים לי, שמע, מה זה שטויות, זה חבר שלי שיכנס הביתה. מה זה ייכנס הביתה? אין דבר כזה חבר שלי ייכנס הביתה. זה ייכנס אליך הביתה שאתה לא בבית, לא ישאיר לך בית. זה ייקח לך את האישה ואת הבית ועוד יאשים אותך. מי עשה לך את זה? החבר הכי טוב שלך. למה? אוי ואיש, אנשי ביתו. יש לי בחור, גידל ילד, מאומץ, אימץ אותו. גידל ילד מאומץ. 27-8 שנה נתן לו. יום אחד ראה אותו ילד, משהו שלא התאים לו. הלך, פתח על אבא שלו, כמה כסף, איפה כסף, מה עשה, נפלו עליו מס הכנסה. אומר אותו אבא, 28 שנה גידלתי את הכלב הזה. 28 שנה בגיל 4 ימים היה זרוק, לקחתי, הרמתי אותו. גידלתי אותו עם האישה שלי. 28 שנה גידלתי ילד שהיה צריך למות עם חתול הבא ברחוב. בסוף מי שילשין עליי זה הבן הזה שגידלתי. אומרת התורה, ולא ינקה אותו האיש אשר נאמנות לא הייתה בו. בן אדם שאין לו נאמנות לא ינקה. כי נאמנות, אומר הקדוש ברוך הוא, רק איתה אפשר להתחיל את הפסוק שמה ישראל. לפני שאנחנו אומרים שמה ישראל, מה אומרים? אל מלך נאמן. לפני שאתה אומר את הפסוק שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, תזכור שאתה אומר אותו על מלך אחד נאמן, שהגדולה של הקדוש ברוך הוא, המילה הכי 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 מתוקה שהשם אוהב שאומרים עליו, שהוא נאמן. מה שחסר היום זה נאמנות. ישב איתי ירון אילן לפני כמה ימים. ירון אילן זהוב ליבי, חבר טוב שלי, והוא מספר לי על עולם המוזיקה, מה הולך שם. זה להזדעזע, זה להשתגע. אומר לך, 5-6 חודשים מרים אותך, אח שלי, אבא שלי, דוד שלי, אמא שלי, חב כפרה עליו, נותן לו את הלב, אומר, נותן לו את הלב. אומר לו, עובר 7-8 חודשים, הוא כבר על גל, זורק את מי שהרים אותו. בועד במי שהרים אותו.
אומר, מה, זה הבן שלי, אומר, זה האור כמו אבא שלי, זה, אין כמו כפר עליו, אני בשבילו הכל, מה זה כסף? אומר לך, מה זה כסף? איזה כסף? יגיד לי, אל תיקח, לא לוקח, זה אח, זה אבא שלי, אומר. אומר לו, עובר 7-8 חודשים, נותן לו בעיטה לחיבור, מי זה רונלדו מיובנטוס? לא. מדביק אותו לחיבור, לא יוצא הכדור מהפינה. מי עשה לו את זה? זה שגידל אותו. אתה רואה היום בגירושים אנשים, מה, אי אפשר להתגרש יפה? לא הבנתי. אי אפשר לחתוך יפה דברים. שותפים, אי אפשר לחתוך יפה. היינו שותפים, לא הלך. דסוידניה. לא, לא הלך. היינו ביחד, חיינו 2, 7, 10, 20 שנה. איך חייתי איתי 20 שנה אם אני כלב? הרי חייתי איתי 20 שנה, ביליתי איתי, לפני חודשיים יש לך תמונות איתי בסלפי, באיזה הר, חבל לא נפלת. מה קרה עכשיו אחרי חודשיים שהתגרשנו? מה, בוא, אני אפתח לכם מי הוא היה, ספר לכם מי הוא היה, מי את היית? מי גומר אותך? זאת שישנת איתה. מי ירדוף אחריך? זה שהאכלת אותו. ואומרת התורה, על זה חרב העולם בנוח. כי לא היו נאמנים זה לזה ישראל. גזל וחמאס. היו גוזלים אחד את השני. היו חומסים אחד את השני. היו אונסים אחד את השני לעשות. אני אגיד, מה, אני אמרתי לך, שתק, שתק, אני שתק. נגמר, זה, אני גמר את העולם. בן מבזה את אבא שלו. אישה מוכרת את בעלה בחמש דקות. שותף 30 שנה. 30 שנה ביחד. נפרדו. בוא נספר לך, בוא נספר לך, בוא. בוא נספר לך מי היה הכלב. בוא נספר לך, בוא. אז איך היית איתו 30 שנה? לא, אל תשאל, סבלתי, שרדתי, למען, בשביל. דע לך, אומרת התורה, בגלל אנשים כמוך, בגלל אנשים כמוך, בא מבול העולם. אומרת התורה, אם יש צרה על האדם שלא יוצאת מביתו, זה בגלל הפסוק הבא. מה הפסוק, אתם יודעים? המשיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. אתה יודע למה יש לאדם רע בבית שלא יוצא? לא צריך רבנים, סגולות, חרטות, פדיונות, כל הבבות ימח שימם ישו של הדור, לא צריך אותה. כל אלה, אני רואה עליך, אני מסתכל עליך, איזה רואה עליך, זה בסוף ידחוף לך יד הכלב. אל תאמינו בשטויות האלה. כל הצרות שיש בעולם, לא יעזור לך שום רב, שום בבא, שום ברכה של אף אחד. אם אתה רוצה שהצרות יפסיקו להיות, תפסיק להחזיר רעה תחת טובה שעשו לך. תחשוב מי עשה לי טוב בחיים והחזרתי לו רע. תחשוב מי איתי ביתי ואני ישבתי לו רעה. המשיב רעה תחת טובה לא תמוש הרעה מביתו. זה גזרת השם, זה אף רב לא יעזור לך. אז תלך טוב. אתה מדין תורה חייב לי כל החיים. לכן משה רבנו לא אהב מתנות. מה היה כתוב על משה? שונא מתנות. יחיה, אני רוצה לחיות. אני לא רוצה להיות חייב לך, לא רוצה להיות חייב לו, לא רוצה להיות חייב לך. בשביל לא להיות חייב לך, לא לקבל טובה, אמר משה רבנו. אם אני קיבלתי ממך טובה, אומר משה רבנו, אם אני קיבלתי ממך טובה, אני כבר חייב לך את כל החיים שלי. לכן אם אני רוצה להגיד לך מילה או קצת, אני כבר לא יכול. כי אני חייב לך טובה, והמשיב ראה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. קהל קדוש, פרדס קץ. הלוואי שכל החיים ניתן את הלב אחד לשני. הלוואי שכל החיים נאהב ונכבד אחד את השני. הלוואי שנהיה מאוהבים ואוהבים ומכבדים אחד את השני. אבל אני רואה הרבה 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 דברים, שומע המון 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 דברים, ואני שומע תמיד את אותם הדברים שנפגעים רק ממי שאוהבים ומהכי קרובים. אז כשאדם עושה משהו בחיים, אולי אחרי השיעור הזה נשכיל ונבין,
שנוח כבר בפרשה השנייה בחומש, כבר בפרשה השנייה בספר בראשית, כבר בפרשה הזו נוח מבין דבר אחד, שאם נפגעים זה דווקא מהכי קרובים, ואם צריך להיזהר מאנשים זה דווקא ממי שאוהבים. כי אלה שאתה אוהב אותם ונותן להם, הם האנשים הכי מסוכנים. הם האנשים שיכולים הכי לפגוע לך בשם שלך ולהרוס לך את החיים. אז אפשר לתת, אפשר לעשות, אבל לדעת שיש רק על אחד שאפשר לסמוך. זה על אבינו שבשמיים. יש אחד שלא מוכר את הסודות שלך. יש אחד שלא ימכור את הלב שלך. יש אחד שבחיים לא ישיב לך רעה תחת הטובה שלך. וזה מי שברא אותך, הקדוש ברוך הוא. דו לכם, בכל דבר בחיים, ככל שאתה מתקרב יותר, ככל שאתה נותן מעצמך יותר, ככל שאתה משקיע בבן אדם מסוים יותר, אתה עתיד להיפגע הרבה יותר. לכן צריך לדעת שעשיתי לא לצפות לטובה. נתתי לא לצפות לחזרה. עשיתי לדעת, עשיתי לשם שמיים. כי כמה שיותר עשיתי למי שעשיתי, הוא זה הראשון שיפגע בי ועוד ידקור אותי וירמוס אותי. אז בשבילו להיפגע לדעת, לא בשבילו עשיתי, בשביל מי שאמר לעשות עשיתי. אני אומר לכם את האמת, אנחנו בתקופה מאוד קשה. אין פיזית, אין נפשית, אין כלכלית, אין מוסרית. אנחנו בשפל המדרגה. אנחנו בשפל של השפל. והשפל הכי גדול, שבמקום שהקרע הזה, במקום שנראה בתקופה הזו שקוראים אותנו, מרחיקים אותנו, היינו אמורים להתקרב, לאהוב, להיות נאמנים וטובים יותר, נהיינו אכזרים הרבה יותר. בתקופה שהיינו אמורים להוכיח לקדוש ברוך הוא, אבא, קח את הנגיף הזה מעלינו, אנחנו נשתפר ונשתנה, ויהיה שלום עלינו, הבאנו עוד יותר שנאה בינינו. מתאכזרים אחד לשני. אחים לאחים. חברים לחברים. מפגינים לשוטרים, שוטרים לאזרחים. הורסים שמחות, חתונות, שוברים, נוקחים, מרביצים, דורכים עם פרשים. במקום שנרבה אהבה בתקופה של שנאה, כי על זה נחרבו בתים ועל זה, אתה רואה היום בתים רק נחרבים ונהרסים. במקום שנרבה אחווה, שלום ורעות, השנאה רק מתגברת והאכזריות מתעצמת. במקום שנתאחד ונהיה ביחד, אנחנו רואים יותר לחוד, יותר אכזריות. ואתם חושבים שהכדור הזה יישאר ככה? אתם חושבים שאין דין ואין דיין? תשאלו כל יהודי פה מעל גיל 50, מעל גיל 60, תשאל אותו אם הקדוש ברוך הוא עושה בסוף חשבון עם אחרים, עם כל אדם בחיים. אין אדם שהקדוש ברוך הוא פספס מלפרוע ממנו. ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. הקדוש ברוך הוא יעשה חשבון עם כל אדם, כל אחד ברגע שיגיע לו. אם יש דבר אחד שאני רוצה שנתחזק פה בשיעור הזה, זה דבר אחד יחיד ומיוחד, זה שנדע להיזהר מבני אדם בימינו. שנדע להיזהר מהכי קרובים אלינו. כי רוב הסכסוכים, רוב התביעות בבית משפט, רוב הרציחות, רוב העצרות, רוב כל הבעיות שיש בעולם, רוב כל הדיכאונות ובעיות הנפש, הבריאות, כל רוב הבעיות בעולם, מגיעים מהאנשים הכי קרובים אליך בעולם. פשוט אחרי השיעור הזה להיזהר.
חבדהו, חשדהו. להיות מוכן לא להיפגע. לעשות לשם שמיים. עשיתי לך? לדעת, לא לך עשיתי. למען הקדוש ברוך הוא עשיתי. כי אם אני אחשוב שעשיתי לך, ואני אחשוב שככה החזרת לי ולא מגיע לי, יקראו עליך קדיש ואני אשב 30 שנה במעשיהו. ולזה אף אחד לא רוצה להגיע. אתה יודע איך מגיעים לזה? כי מתאכזבים. אתה יודע ממי מתאכזבים? ממי שאוהבים. צריך לאהוב. צריך לתת. אבל לא לשכוח. חבדהו וחשדהו. אויבי איש אנשי ביתו. אל תהיו מאלה שמשיבים רעתך הטובה. מותר להיפרד בחיים. מותר להפסיק קשר בחיים. מותר להגיד, לך לך. לאן שתלך, אני לצד השני אלך. אתה תלך ימינה, אני אלך שמאלה. אבל אברהם לא לכלך על מי שהלך לצד השני שלו. לכן הוא אברהם, והשני נשאר לוט. כי אני לא מלכלך שנפרדים. אני לא מתלכלך שנפרדים. אני משאיר תמיד עקבות של דבש בחיים. שאם אי פעם נרצה לחזור, יש לאן, יש דלת. יש דרך. יש צורה, יש מקום. איך אמר לי אבא שלי, אר ואר לא נפגש. אבל בני אדם תמיד נפגשים. רק היום אנחנו בטוחים שאנחנו כמו ארים. כל אחד בטוח שיש לו איזה כוחי ועוצם ידי, שהוא הכי חזק, הכי גיבור, הכי עוצמתי. אבל איך אומרת הגמרא? ליפה יש יפה ממנה, ולחזק יש חזק ממנו, ולחכם יש חכם ממנו. אל תשכח שאתה כלום. רק תזכור להיזהר. תזכרו להיזהר. כי בסוף מתאכזבים מהקרובים אליך ביותר. תמיד. כמו בתחילת הפרשה. תמיד שאלתי ויש לי פה תשובה. אלה תולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. אלה תולדות נוח. אם אני אגיד לך אלה תולדותיך, תולדותיך זה בניך. התולדות שלך. השמות של הילדים שלך. למה לא מוזכרים פה שמות הילדים באלה תולדות נוח? אלא מוזכרים איש צדיק תמים היה בדורותיו. את האלוהים התהלך נוח. כי לדעת שתולדות הילדים שלך זה לא הילדים שלך. זה המעשים שלך. המעשים שלך הם ההמשך שלך. הם התולדות שלך. כי ילדים היום איתך, מחר לא איתך. שלא נדע גם נגדך, שלא נדע שעוזבים אותך, אומרים לך, אבא, יש לי אישה לפרנס, יש לי ילדים, אתה יודע, אני כפר עליך, אני לעשות לך סן פעם בשבוע, זה too much בשבילי, אבא. אז אולי ילדים שלך, מי יודע מה המעשים שהם יעשו, לא בטוח שיטיבו איתך. אבל דבר אחד תזכור אחרי השיעור, אלה תולדות נוח. נוח, איש צדיק תמים. התולדות שלו, הילדים שלו, זה המעשים שלו. הלוואי ונלך מכאן עם מעשים טובים. טוב שם, משם אין טוב. ויום המוות, מיום היוולדו. אמר לי פעם מישהו חכם מאוד. אמר לי, אם יש לך הרבה כסף, ואין לך שם טוב, כסף נגמר. ואין לך שם טוב, הוא גם לא חוזר. ושהוא נגמר אין מי שיעזור לך יותר. כי אין לך שם טוב, אבל יש לך כסף. אבל אם יש לך שם טוב ואין לך כסף, אם יחסר לך מהשם הטוב שלך ייתנו לך. ושיגבר השם הטוב שלך בעולם, גם ממון רב יהיה לך. כי טוב שם משם אין טוב. ויום המוות מיום היוולדו. מה שיזכרו לאדם ביום המיטה שלו, זה את המעשים שלו. זה לא מה הוא קנה, מה הוא עשה, איזה קרב יצאו היה, איזה תותחה, לא. אף אחד בהספד לא ירצה שיעמוד רב
ויגיד לו, וואלה, איזה גבר היה פלוני. מה זה גבר היה פלוני? תקשיב, שתי מילים לא במקום נגיחה, וזה רגע לפני המיטה עם זרחן. איזה גבר! אני זוכר אותו. מה זה, היה מחליף אוטו כל שבוע? צ'י! תאר לך עכשיו את האבא של הבחור. ואני בתור הרב מספיד אותו. איזה אבנים אני מקבל? מה זה אבנים? תניה, מה? מה זה? יש גמרא. הגמרא מביאה, אסור למספיד לשקר בהספד שלו. אסור לי להגיד עכשיו על אדם שהיה סוחר סמים, להגיד כפרה עליו, שאיזה משתלה הייתה לו, פי! איזה עצים הוא מחר, השתבח הבורא, איזה ריח ניחוח איש אלה, קח לך סמים, ולא, איזה בחור, דו לכם, איזה בחור, משהו זה, זה היה מחיי המתים. אסור. צריך להגיד את האמת. אבל גם באמת צריך לדעת, להיזהר בה, כי אם נגיד את האמת, בתור מספידים נקבל אבנים. כי אף אדם לא רוצה שישמעו על הקרוב שלו, כמה הקרוב שלו עשה נגד השם. מה כל שבוע אישה אחרת? מה קרה לך? זה הלו ביי? זה מה זה? את מי זה מעניין? אז מה אתה רוצה לשמוע? תגיד עליו, אתה יודע, ככה רבנו. תגיד עליו שכמה תורה הוא עשה, תגיד לו כמה, הכניס ספר תורה, עשה מצוות, מעשים טובים. עשה שולחן, הזמין באברכים, תגיד את זה. למה? כי זה מה שרוצים שנזכור ביום האחרון. כי זה מה שאדם לוקח איתו, משה האהוב שלי, ביום המוות. אף אחד לא רוצה שיזכרו איך הוא היה חי. כולם רוצים לזכור את המצוות שלו בחייו. כי רק את זה לוקחים במותו. אז למה לא חיים ככה כל החיים? הלוואי אחרי השיעור הזה נחיה חיים נכונים. אני בסך הכל רוצה שנהיה נאמנים אחד לשני. לא נשיב רעה תחת טובה. אחר כך אל תשאל, תלך לרבנים, צא לנתיבות, צא לחרטה. נתיבות זה כבר לא עיר של רבנים, זה בית חולים. כל אחד והמכונה שלו. כן. לא צריך רבנים. לא צריך בבות, ברכות, שים על היד, שים על היזה, עד שהוא שם לו יד. לא צריך. לא צריך. אמא שלי לא שומרת שבת, תברך אותי יותר טוב מכל רב שיברך אותי. אמא שלי, למה? מהלב ברכה אותי. זה ברך אותי מהכיס, מהשקלים. אני מאמין בקדוש ברוך הוא. ומי שמאמין בו ולא רוצה רעה בביתו, לא ישיב רעה תחת טובה. עשו לך טוב, אל תשיב רע, זהו. מה חשבת? תעשה לי טוב, אני אחזיר לך רע, אני אתן לתרומה 100 שקל, אני עם זה מבורך? חרת. אומר דוד המלך, גם מי שלא מי, אשר בטחתי בו, זה שבטחתי בו, האמנתי בו, אוכל לחמי, ישבתי על השולחן, קודם כל הבאתי לו לחם, שלא יהיה רעב, אני מוכן לחכות. אני בטחתי בו, אוכל לחמי. זה הבאתי לו שלום, הקדמתי לו שלום. היה לו בית בבית במשפחה, אני עשיתי לו שלום בית. הגדיל עליי, לקח נעל, נתן לי עקב, את האחי תומה הביא לי בראש. אלשין עליי. הכל בזהירות. אתה אוהב? שמור. שמור מרחק. תתקרב יותר מדי, אה? איך אנחנו נוסעים רכב אחר רכב? מה כתוב לך במדבקה בטמבון שראו לפניך? מה כתוב לך? שמור מרחק. לא שמור מרחק? הלך הטמבון. שמור מרחק. אתה רוצה שמור מרחק? שמור מרחק. היום אתה לא רוצה לדבק בקורונה? מה אומרים לך? שתי מטר. שמור מרחק. אל תתקרב, לא תדבק. אחרי השיעור הזה, קחו את הפרשה של נוח מהנקודה. מי השפיל את אבא? מי ביזה את אבא? מי ביזה את נוח? לא חבר? לא זר? לא רואה? בן שלו. הכי קרוב אליו.
ומה הבן הזה אומר את הגמרא? מקולל. ויהיו בני חם מקוללים מכל האנשים בעולם. הכי מקוללים. למה? אתה מכרת את אבא שלך. אתה לכלכת על אבא שלך. אתם עושים טובה, תיזהרו. ושאתם רוצים להתקרב, תיזהרו הרבה יותר. כי למי שהכי תתקרב, ממנו הכי תתאכזב. קהל קדוש פרדס כץ, מקווה שהתחזקנו קצת. מקווה שנלמד לקח מרבותינו, אבותינו, ומתורתנו הקדושה, במיוחד בפרשה השנייה, ממש רגע אחרי פרשת בראשית, ממש רגע אחד לפני שהקדוש ברוך הוא כבר בפרשה שנייה מחריב את העולם ומשאיר את נוח ובניו. ממש ללמוד מהפרשה הזו, מהנקודה שאותה הוצאנו, להיזהר מהקרובים, להיזהר מאלה שאנחנו הכי הרבה אותם אוהבים ולהם נותנים. כי אם יש מחר מי שיגמור לך את החיים, זה לא הרחוקים. מי שיכתוב עליך פוסטים או ימציא עליך את האמת, זה לא זרים. זה האנשים הכי קרובים. שאתה חי איתם בתוך הבית, שאתה יושן איתם באותה מיטה, אתה אוכל אותה איתם מאותה צלחת, ובמשך 20 שנה קורא לך אח שלי. אומרת התורה ממנו, תיזהר, שמור אותי עם אוהביי. שמור אותי עם אוהביי. מרגלית צנן, איך קראו לה? מי שער את זה, אה? היי. מי שער את זה? מרגלית, לא? שמור אותי מאוהביי. מאוהביי, שמור אותי מאוהביי, ומשונאי... לא. באמת, שמור אותי מאוהביי, ומשונאי... שימו לב למשפט. שמור אותי מאוהביי. אני אומר, אבא, ברור עולם, שמור אותי מאוהבים שלי. מסעוני, מה הוא מבקש? לא אשמר בעצמי. תצילני. למה? שמור אותי מאוהביי. זה שאוהב אותי, אני לא יודע, הוא אומר לי, אוהב אותי. מה יש לו בתוך הראש, בלב, אני לא יודע, אבל אתה יודע, שמור אותי מהלב ומהמוח שלו. למה זה אומר לי, אוהב, אני בוטח בו. שמור אותי מאוהביי. אבל אבא, אם אני צריך הצלה ממישהו, זה מסעוני, תצילני. הסונים שלי! פחות אכזרים מאוהבים שלי. למה? שונא שלי, אני יודע שהוא שונא שלי. אני רואה אותו, אבא תציל אותי, אני צד שני. זה אני מפחד ממנו, זה אני יודע מראש, הוא מסוכן לי. אבל מהאוהב שלי, שמור אותי אבא, שמור, אני לא יודע שהוא, אני לא יודע שהוא מסוכן לי, שמור אותי. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. שכל השיעור הזה, לעילוי נשמתו של הבחור המתוק שכבר לא איתנו, בנימין בן סיגלית ויהודה אביטל, רוח השם תניחו מגן עדן, אמן ואמן. אני מודה לכולכם שהייתם, נשארתם. אנחנו בעזרת השם בהמשך השבוע נמשיך מתוך הפרשת נוח בנקודות מדהימות מתוך הפרשה. אני מודה למזמיני הערב, למארגני הערב. אני מודה למי שיקר לליבו הילד יהודה, שמעתה ועד עולם לא תדעו עוד צער בחיים, ושכל יהודכם, זמנכם, ימיכם בחיים האלה יהיו למען להקדיש למען הילד הזה את מה שהנשמה הכי צריכה בעולם, וזה תורה, מצוות ומעשים טובים. אני מכאן מודה למשה אהובי, שבכל חג ובכל יום ובכל שבת לא שוכח ממני, אוהב אותי ודואג לי, שולח לי בין אם זה מכתבים ואם זה דברים טעימים ומתוקים. משה הקדוש ברוך הוא יצליח את ידיך וייתן לך כלבבך עד כה וכל הצדך ימלא, אמן ואמן. קהל קדוש פרדס כץ, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. כל אשר תעשו ונעשה בקדושה ובטהרה נצליח. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033. אני מודה לכם שהוזמנתי לכאן, שדרשתי כאן, הייתם קהל מתוק. אני מקווה שאף אחד לא נפגע, ואם מישהו נפגע פה, נפגע שהוא נפגע בול. קהל קדוש פרדס כץ, ברוכים תהיו, אני אוהב אתכם, קהל מתוק. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו,
יגדיל תורה ויאדיר קדיש.